שלום רב צופים וצופות יקרים, אם כן, גם היום מקרה מזעזע. כולנו מכירים את המחלה אקרציה, כולכם שמעתם עליה, כולכם נתקלתם בה. היום נחשוף סיפור מזעזע, סיפורו של סמך סמית, עוד קורבן של המחלה. אם כן, סיפורו של סמך שלנו מתחיל ביום בהיר בשנת 1992. סמך היה אז נער מתבגר, אתם יודעים, מה שקרוי בימינו טינאג'ר. יום אחד סמך סמית חוזר לביתו, מגרד לו, הוא לא יודע מה זה. סמך סמית חולץ את נעליו, אך לפתע הוא מגלה את זה שמה, הגרב. הוא מוריד גם את הגרב, מה הוא רואה, חברים? האקרציה. אני זוכר את היום הזה, אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. זה נראה כמו יום רגיל בהתחלה. היה בסדר, היה נהדר, קמתי לבית ספר, פגשתי את החבר'ה. זה התחיל מתישהו בסביבות השיעור השלישי, אולי הרביעי, אני לא כל כך זוכר. התחיל לגרד לי, לא בדיוק הבנתי מה זה. זה רק הלך להתגבר ככל שנגמר היום, בסוף היום הרגשתי שאני כבר חייב לעוף הביתה, אני לא יודע מה נסגר איתי. הגעתי הביתה והגרוע מכל הסתבר. זאת הייתה אקרציה. שמעתי על זה לפני כן מחברים של ההורים. אבל שלי יהיה דבר כזה? לא האמנתי. סמך סמית נבהל, שימו לב חברים, נא לזכור שמדובר בנער בן 17 בלבד. הוא פונה מיד לאמו, אמו שואל אותו, סמך, שוב שיחקת עם עצמך? אומר לה, אמא לא, אבל תראי מה יש לי ברגל. אמו של סמך לא מתבלבלת, מתקשרת מיד למגן דוד אדום, לבן שלי יש אקרציה. צוות מד"א מיומן מגיע תוך 12 דקות בלבד. בימים האלה צוות מד"א היה נוהג להגיע קצת יותר מהר מהיום. צוות מד"א מפנה את סמך סמית לבית החולים. הרופאים מאבחנים זאת כאקרציה חמורה ביותר. אין ברירה חברים, סמך סמית נאלץ להשתמש בפתרון הגרוע מכל. אמא שלי אחרי שהתגברה על ההלם היא הייתה סך הכל בסדר גמור. זאת אומרת, אני יכול להבין אותה. היום כשאני אב לילדים, קצת לא נעים שלבן שלך יש אקרציה, אבל היא התנהגה בסדר. אני זוכר את עצמי שוכב באמבולנס ואני שומע את הנהג ואת החובש מקדימה מדברים, אקרציה בגיל כזה צעיר. אני זוכר שבשלב הזה התחלתי להיבהל פעם ראשונה. זאת אומרת, לא כך הבנתי עדיין מה יש לי, אבל אני חושב שבשלב הזה התחלתי להכיר. המצב רק החמיר כשנכנסנו לבית החולים. הייתי מעין פריק. אני זוכר את כולם מסתכלים עליי. אני זוכר הייתה שם איזו ילדה קטנה שנפלה ושברה 2 שיניים. אני מצחיק איך אתה זוכר דברים קטנים שקרו באותם. ישבנו שם לא מעט שעות. הייתה איזו שביתת רופאים או משהו כזה, אני לא זוכר. ובסוף הגיעו המון רופאים. אני זוכר שהגיעו מתמחים ורופא מחו"ל שבדיוק ביקר שם, וכולם באו לראות. נער בן 17 עם אקרציה. והרופא בדק אותי. ופנים חמורות סבל אפשר להגיד. הוא נתן לי את זה. גרב. צוות הרופאים שולח את סמך סמית לחדר התבודדות, כשבידו הגרב. נותנים לו הוראות מדויקות, לא מהר מדי, לא לאט מדי, בקצב המדהים. סמך סמית יוצא אחרי מספר דקות, חיוך נסוך על פניו. אמא שלו שואלת, סמך, שוב שיחקת עם עצמך? אומר לה, אמא, זה אורגזמה מסוג אחר לגמרי. סמך סמית מראה להם את הגרב, שימו לב, לא מדובר בגרב הזו, אלא בגרב אחרת. אינכם חושבים שהייתי נוגע באמת בגרב, איתה סמך סמית ריפה את האקרציה שלו. סמך מראה להם את הגרב מלאת
גרב? אני זוכר שבהתחלה קצת התפלאתי, חשבתי שהרופא הזה, אתם יודעים, קצת לא שפוי. גרב? מה? יש לי פה מחלה רצינית, הקרציה. אבל אמרתי טוב, שווה לנסות. מה שקרה אחר כך, אפשר לתאר כגן עדן עלי אדמות. אני לא מאחל לאף אחד שיחווה את זה, אבל אם כבר, מומלץ בחום, סליחה שנייה. כן, סליחה, איפה היינו? זה עבר תוך 5 דקות. אני זוכר שיצאתי החוצה עם חיוך מפה לאוזן. אמא שלי שוב התחילה עם שטויות שלה, אבל במצב הזה כבר היה אפשר רק לחייך. זהו, באותו ערב כבר חזרנו הביתה. קצת משחות, וזה עבר מעצמו, אבל אותן 5 דקות בבית החולים אני לא אשכח כל החיים שלי. אני רוצה לפנות אל כולכם, הורים, שימו לב לילדים שלכם. הקרקע זה לא צחוק. זה נראה נחמד, זה מדגדג קצת בהתחלה, זה לא צחוק.